אז מי שלא נחשף לתרגול, מישהו שפה מתרגל יכול לשתף את זה? מה התרגול בעצם? מאיר, אתה לא... אתה יודע, אתה נחשפת לתרגול? כן, אני באתי לרשום איזה משהו דרך אגב. להגיד מה אני חושב על התרגול? לא, אני לא בטוח שאתה... יש איזה תרגול שכל אחד, אם בא לו, הוא מתחיל ליישם ביום יום. אוקיי, לא ידעתי את זה. אוקיי, מישהו רוצה לשתף? עצירות. אני לא יכולה לשתף. לא נשמע. לשתף מה זה עושה לי או לא, לשתף מה התרגול? לשתף אוקיי. זה לקחת, כל אחד מחליט כמה פעמים ביום הוא רוצה לעצור, כמו שעשינו עכשיו בתרגול הקצר, בין 3-5 דקות, הזמן הוא נכון, 3-5 דקות, פשוט לעצור, לשאול, יש שאלות, ו... זהו, נגיד, כל אחד לוקח איזה, או 3 ימים, או 3 שבועות, או 3 חודשים, כל אחד לוקח על עצמו, מחליט מה הוא עושה, וזהו, פשוט לעצור לכמה דקות. רק כמה פעמים? כמה פעמים, כל אחד מחליט כמה פעמים הוא רוצה. כמה פעמים, כמה פעמים תקופה, ביום הוא רוצה. כמה פעמים ביום וכמה שעות. כן. מי, את יכולה לתת דוגמה? כן, ש... אני לקחתי על עצמי 6 פעמים ביום. ל3 שבועות, ואמרתי לזהבה, להדסה, שהתחלתי להתאהב בזה. ומה? אני עוצרת, זה לא משנה איפה שאני נמצאת, זה יכול להיות בבית קפה, זה יכול להיות בבית, ולא מעניין אותי, אותו טוב זה מחשבה, כמו שזה. וזהו, אני עוצרת. 3-4, אני לא יודעת, אני לא מסתכלת על השעון עד ש... עדיף עד שזה לא נגמר, להסתכל. אני לא מסתכלת, עד שזה נגמר לי, לבד. ובינתיים אני עושה, זה נחמד לי, טוב לי. את רוצה לשתף מה... מה מזהה בתוכך בתוצאה מזה? כן, אני מרגישה מפעם לפעם שאני חווה יותר שקט. ממש... כן, מפעם לפעם אני מרגישה שאני נכנסת לזה הרבה יותר מהר. ועושה לי יותר בהירות. יפה. עוד מישהו רוצה לשתף מה הוא חווה? יש לי שאלה, כי זה לא נספק. אני דווקא חווה יותר בפרטיות של הלבית. שמעתם מה? היא חווה יותר תגובתיות, פחות שקט. אוקיי. רק זה, בהתחלה חווית משהו אחר. היום הראשון היה יותר שקט, היום אני מתחילה סבב חדש של 3 שבועות, סיימת 3 ימים. כמה פעמים? 5. אולי בגלל שגם היה לי טווח זמן קצר, לעשות את 5 פעמים, אז הייתי לחוצה להספיק אותם, אז הכרחתי את עצמי, לא יודעת, אולי זה מה שיצר אצלי את התגובתיות המוגברת. אז התגובתיות המוגברת, וזה שאת בעצם עוצרת ורואה את זה, זה מתנה או לא? אני לא רואה לי לחקור ולראות את זה בתוכי, ולשאול את השאלות לעצור את זה. אתם חושבים שהתגובתיות היא כתוצאה מהעצירה? לא, אני רק מעבר, אני לפעמים חושב שכן. אוקיי. תלוי באיזה מצב נמצאים, באותו... אוקיי. מראה את משהו ש... מה אתה חושב? לפעמים אני... כשאני מרגיש את התגובתיות, שזה סוג של מומנטום למי שנכנסתי לתוכו, והעצירה היא לא נעימה דווקא, היא לאו דווקא נוחה, זה איזושהי התנגדות לאיזשהו מומנטום. זה התנגדות או פשוט לא
לא להמשך ההזנה. כן, כן, לא המשך ההזנה. הזנה. הזנה, כן. אוקיי. וזה מרגיש שבאותו רגע היה יותר קל להמשיך. להמשיך עם החוסר מודעות ו... אבל אני עדיין ממשיך. כמה פעמים לקחת? 7 פעמים. 7 פעמים. אבל הרבה פעמים... לכמה זמן? 3 שבועות? 3 שבועות. יופי. אבל יש פעמים שזה דווקא מתחיל למשוך אותי יותר. אוקיי. אתה יכול לתת דוגמה לתגובתיות? תגובתיות זה ש... יש איזה חוסר מנוחה בגוף שברגע שאתה עוצר אתה חווה את זה, אני חווה את זה בתור סוג של אי שקט פנימי, איזשהו מתח פנימי ואיזשהו מומנטום שאני מרגיש שהיה לי יותר קל להיסחף ולהמשיך לחלום, לחשוב, להתעסק. אז תקופתיות אתה מרגיש שכשאתה עוצר אתה מבחין שמשהו במערכת אומר לך זאת עם השתיות אלה דברים כאלה, כאילו כן. מה אתה מפריע לי כזה מי? ממשיך להתגלגל. זה המחשבות. זה המחשבות, כן. אבל בתחושה הפיזית זה... נחזור לשכחה. כי בעצם כשעוצרים אתם רואים יותר או פחות? יותר. זה אומר זרקור נדלק? פנימה. הזרקור נדלק, מה הוא מגלה? חוסר שקט. כן. עכשיו גם הגנב מתחיל להיראות, לא? הוא גנב את תשומת הלב. בלי שראו אותו. הוא היה סניקי. חופשי. הוא התחמק כזה. פתאום, הופה. נתפס. רואים אותך בכלל אם אתה קיים. אוקיי. וזה בסדר גם באותו זמן. תגיד את המשפט שדיברנו קודם שיקרה. כן, הכל בסדר. כל מה שעולה בתוכן. אני נתתי הכוונה עם שאלות. לא, כי זה למשל יכול גם את התא באי שקט. אם יש לי משהו שאני אומרת, אז אני אולי גם לא שמה לב שהמטרה היא באמת להתקרב. השאלה מה את אומרת? אני מודעות תאורה. זה מצוין, אם תתחילי להתעסק, אני צריכה לעשות עוגה ומה המטלות שלי היום, אז זה לא. לא, אבל אם הבת שלי קוראת לי באמצע הישיבה או זאת שהיא... אתמול, אני התחלתי רק אתמול. אז את כמה? אבל עצרתי גם בסיטואציות שאני לא את... לבד. כן, ואז את כמה? טיפלת במה שטיפלת, וזה לא היה נחשב, את עוצרת עוד. לא, אני לא קמתי לטפל. נשארתי. זה בחירה כבר. נשארתי, אבל מה ששמתי לב, שהתגובות החיצוניות פחות השפיעו עליי. הם לא השפיעו עלייך מעולם, את רק דמיין שהם השפיעו עליי. זה מדויק. זה נראה כאילו משהו חיצוני משפיע עליי. זה המחשבות שאני מזוהה איתן, הן משפיעות על המחשבה אני. וזה מתחזק את הזהות השגויה. מגיסתי שיושבת לידי בים, תגיד לי למה. עכשיו את חייבת לעשות את זה דווקא עכשיו, אז אם קודם הביקורתיות הזאת, נגיד, פגעה בי, לא משנה. הדליקה לי איזה... תגובתיות. כן, לחצה לי על הפתיל בדיוק על המקום, על היבלת הזאת של הביקורתיות, והגבתי מיד. אז איתך נשארתי בשקט. זאת אומרת, או בתגובה פנימית. רק מה לפחות? זאת אומרת, זה נכנס, זה יצא. זה אופציה אחת. אופציה שנייה, היא יושבת לידך והיא אומרת, ואת כרגע יושבת בשקט, וזה ישר מעורר בתוכך את התגובתיות, רק עכשיו את מתבוננת. כן, את מתבוננת, לא מקיים את זה החוצה. ועצם ההתבוננות מתחיל להראות לך את המנגנון שהיית עבד אליו כשהוצאת את זה החוצה. הוא ניהל אותך, פתאום את רואה אותו, מסתכלת עליו, וזה נחלש. זה מאבד מהכוח. כן, זו הייתה דוגמה נהדרת. כאילו, רק התחלתי אתמול, אבל... אתם תפגשו כל פעם מחדש ניואנסים אחרים שיופיעו לי. זה לא איזה משהו שהוא... כל הזמן דברים. הוא... אוקיי, צ'קליסט, הנה, וי על זה ועל זה, זה לא.
איזה סוג שאלות אמורים לשאול? זה מיעור את המחשבה, דברים כאלה, או שיש איזה שהן שאלות ספציפיות קצת יותר מכוונות, יותר... גם זה מכוון. האם המחשבות הן אמיתיות? בתוך מי המחשבות מופיעות? אתה רוצה להקליט? זה, אז אני... אתה מקליט? רשמתי, עכשיו אני עובד... אני יכולה לשלוח לו אלה שלך לבטל של הצילה, בצלמה לבשלך. אוקיי, תשלחי לי. אתה יכול את זה במייל. לא תשלחי לכולם. אה, יש לך כן. אני לא יודעת לעשות. אולי במייל. בטלפון נשלח לכולם? לא, תשלחי אלינו. תשלחי אלינו, אני אשלח לכולם. כן, יופי. תודה. למה זה חשוב לשאול שאלה? אני מאמין, בא לי לעצום את העיניים, להיות בלי מחשבות. לא חשוב. לא חשוב. אבל אם אני עושה מדיטציה, אז זה נחשב בעצירה, או שזה בלי קשר? אני יושב חצי שעה או 40 דקות. אז עצרת. אז עצרת. כמה פעמים בחרת? בחרת לעצור? כמה פעמים? 8 פעמים. אם אתה עוצר פעמיים, זה פעמיים מתוך ה8. בחוויה שלי, כשאני עוצר, זה נפלא. נפלא לי, טוב לי. גם זה משתנה. הקושי שלי הוא שאחרי העצירה, טוב לי, אני פותח את העיניים, ואז פתאום מישהו אומר לי משהו שמעצבן אותי, וכאילו הפרדה בין העצירה לבין החיים. כאילו, רגע, אני פותח את העיניים, ואני רואה ציפור על זה, וכאילו, ואני שומע את הציפור, בכלל, מאז שאני בעצירות ובמדיטציה, אז... כאילו, לא ידעתי שכל כך הרבה ציפורים, אני שומע את הדברים, אני קובע, כאילו, הן מדברות אליי, וכל זה. זה נפלא, פקיעו את העיניים, ואז מישהו אומר לי משהו מעצבן, ואז כל הציפורים כבר עפו להם, ואני כבר לא שומע כלום, ומתחיל המתחנה הזו שלו, כאילו, הפרדה בין... אתה מבין? כאילו, זה התגובה. בגלל זה שאלתי, התגובתיות אצלי, שאני לא עוצר, אז אני חווה את המתחנה הזאת. אתה בא לרקליט? כנראה שכן. אתה תתפלא שהתגובתיות הזאת היא גם מופיעה גם כשאתה עוצר. זה לא קשור. מה שקורה זה ללמוד, לבחון את המחשבות, מתי בחיים. זה לא קשור לפיזיקציה. פה אנחנו מטפחים עוד איזה משהו שיש לו הרבה רבדים, שאני כל פעם אגע איפה זה נוגע ואיפה זה נוגע ואיך זה מתקשר. רק היכולת לחקור ולבחון את המחשבות זה לא קשור אם אני יושב, עומד, הולך או שוכב. טוב? כי זה מחשבות, זה כבר לא קשור למצב הפיזי. העצירה חייבת להיות ללא תנועה או שאני יכולה גם לעשות עצירות, נגיד מדיטציה בהליכה או... לא. ללא תנועה. כן, לעצור. וזה לא משמעותי אם זה מקום... קבוע. לא, את יכולה באמצע הרחוב לעמוד. בים, בעבודה, בכל... מה זה משנה איפה? ואם מי שקצת מתרגל עמידה, הוא יכול לעמוד את זה. אפשר להתחיל מפעמיים ביום, אני שומע את המספרים, שעון עשר. לא, אני לא בחר, אבל זה היה לי הרבה. אתה בוחר, עולה לך, בא לך? נשמע לי אחלה, כן. אז כמה פעמים אתה רוצה? נשמע לי ששניים להתחלה. וכמה זמן? אני חושב, משהו לכיוון של 5 דקות. לא, זה בכל מקרה. כמה ימים. כמה ימים. לכמה ימים? שבועיים. בסדר. אז תרשום לך שתזכיר לך, אתה יכול להזכיר מתי ותעצור. לכמה דקות. אתה לא צריך למדוד על שעון כלום. ספונטני. רק שתאר שאתה עוצר פעמיים ביום. כל אחד כמה שהוא יתחייב בינו לבין עצמו, שיסמן כל הצירה או שיזכור כל הצירה. שיעקוב אחרי זה. אחרת, מהר מאוד, אתם אפילו לא תזכרו כמה הצירות התחייבתם. לא. גם אם אני יוצא באיזשהו מפגש עם אנשים, ואני אתמול חוויתי את זה באיזשהו מקום שהייתי, באיזשהו כנס,
איכשהו היה לי הרבה רעש, ואיכשהו שאני מתנתק. זאת אומרת... ואין לזה מגבלה. לא, אני לא בלבד עם עצמי, אתה לא צריך. היה לי שאלות, עשיתי חקירה. אתה לא צריך. אוקיי. אתה יכול להיות באמצע המסעדה, ובאמצע בית קפה, באמצע הופעה. לא, ספונטני זה לא נחשב. רק אם זה מכוון. כי אז היה... לא, זה לא ספונטני, זה עכשיו אתה עוצר. זה קרה לך. כן. יכול להיות שזה יוביל ליותר עצירות באופן ספונטני שיקרו כתוצאה לזה. אוקיי. בכל עצירה אתה צריך לחשוב ולחקור? לא. כשאמרת שאתה רק לשבת. לעצור. ולנסות לנטרל מחשבות? לא, את לא יכולה. את לא יכולה לנטרל, זה אשליה. איך תנטרלי מחשבה? תחשבי, לא לחשוב? כבר חשב. אל תחשבי על פי לבן. אבל להגיע לשקט או ל... לא, אין לך מה לנסות להגיע לשקט, כי את כבר השקט. חווית את השקט? בשבריר, חווית את זה? השקט הזה, כשאני יוצא, אז אין לי מחשבות בדרך כלל. אני בספק. אז זה פשוט, ובכל זאת, כאילו, לא בכל זאת. והרגשה שלי, שיש מחשבות שהן לא מודעות, שהן לא מודעות. כי למשל שאנחנו ישבנו היום בבוקר, וגם אתמול היה אותו דבר, אז לקח זמן, קצת, 5-10 דקות בערך, אבל אז זה הגיע. אוקיי, מה הגיע? זה הגיע, אני לא יודע לתאר את זה, אבל הרגשתי שחוויתי את עצמי. אוקיי, מצוין. זה היה לי ברור, וגם אתמול. מצוין, זה חשוב מאוד. זה היה לי ברור, זה איזושהי דממה כזאת. אי אפשר לתאר את זה, אבל אני כאילו עם ידיעה כזאת. נכון, זה ידיעה עצמית. ידיעה. מצוין. שם לא היה לי ספק, כמו שם. ספק רק מופיע אחרי שמחשבה מופיעה. לא היה מחשבה. והשאלה שלי באמת, כאילו, לכאורה, בעשר דקות הראשונות, לכאורה לפחות, לא היו לי מחשבות. רק אחרי עשר דקות. זאת אומרת, המסקנה ההגיונית שלי, שבעשר דקות הראשונות היו מחשבות, כשהן היו מתחת לשטח, תת מודעות, או ש... תתבונן על זה. תתבונן. הכי חשוב, יש לך לבחון מה קורה באמת בתוכך, זה הכי חשוב. וזה לא מחשב, זה לא מחשב, ההתבוננות הזאת, זה לא מחשבה, נכון? זה מעצמי. ראייה. ראייה. נכון? ראייה פנימית. גם אתה תראה שאם יש כל מיני זיופים שהאגו, מתחיל להיות משהו יותר אותנטי בתוכך ככל שאתה רואה. כן. זה מה שחשוב. זה להיות כנה. כי אם אתה עובד על עצמך, אתה רק את עצמך, אז זה מה שחשוב, זה להיות אותנטי והתבוננות, להיות... אז בהיר מבחינת עצירה? כן?